ברוכים הבאים לפרק נוסף של התוכנית שלי לחיות בריא זה קל, התוכנית שתיתן לכם המון טיפים לאורח חיים הרבה יותר בריא ואנרגטי. היום אנחנו הולכים לדבר על איך להכין את הגוף להיריון בריא וטבעי. שערו איתי, כבר מתחילים. אז אנחנו רוצות להיכנס להיריון ואנחנו צריכות להבין שאנחנו צריכות להכין את הגוף להיריון טבעי ובריא. נמצאת איתנו המומחית גליה סברסוב, מומחית למיניות ונשיות. מה העניינים גליה? ברוך השם, איזה כיף לראות אותך. איזה כיף. אז אנחנו רוצות הריון, הריון בריא. תני לי קצת איזה משפט, מה צריך לעשות כהכנה, אפילו קצת במחשבה. תראי, מבחינת המחשבה, קודם כל דבר ראשון צריכים להיות רגועים. ואני יודעת שזה דבר שהוא מאוד מאוד, כולם יודעים אותו, אבל צריכים להיות בשלווה. ככל שאנשים יותר לחוצים, שהם יותר ויותר ורוצים להיכנס להיריון, ככה הרבה פעמים הם פחות מצליחים להיכנס להיריון, כי המתח משפיע. אז את אומרת לשחרר, קודם כל לשחרר, לפנות מקום, בכלל כל דבר חדש בחיים שאנחנו רוצים, אנחנו ניקח כמה צעדים אחורה, נפנה מקום, ואז הוא יגיע בצורה הרבה יותר טבעית. אוקיי, מהמם. מה הטיפ הראשון ברמה הפרקטית שאפשר לעשות כדי לזרז הריון בריא וטבעי? תראי, ברמה הפרקטית אני יכולה להגיד שיש לנו בדור שלנו בעיה שאנחנו יושבות יותר מדי בנהיגה, בעבודה, בכל מקום, וזה לא מצב טבעי לגוף. במצב טבעי אנחנו צריכות להיות הרבה יותר בתנועה, וצריך להיות הרבה יותר, להזרים הרבה יותר דם לאזור השחלות והחצוצרות. בשביל זה אפילו לא צריך אפשר ללכת לכל מיני יוגה נשית או שיטת אביבה, אבל אפשר הרבה פעמים רק לעשות אפילו תוך כדי שטיפת כלים, לעשות תנועות אגן, שמיניות עם האגן. בעצם את מדברת על תנועה שהיא מתמקדת באזור האגן, הרבה תנועות סיבוביות, מעגליות. אז כמו שאמרת, אפשר באמת עם הכלים, אפשר אפילו לפתוח יוטיוב ולשים נגיד איזושהי מורה לריקודי בטן ולנסות לזוז איתה. אוקיי, יש לנו פה ספר מדהים שהבאת. כן, זה ספר שאני ממש ממליצה עליו לכל אישה, קוראים לזה ספר שיטת המודעות לפוריות. זה ספר שעוזר לכל אישה להיכנס להיריון או למנוע הריון בצורה טבעית. מה הספר הזה בעצם מביא? הספר הזה מסביר איך כל אישה יכולה לזהות את חלון הפוריות שלה. ברגע שאת יודעת לזהות את חלון הפוריות שלך, הרבה יותר קל לך להיכנס להיריון בעצם. מדהים. וזו שיטה שהיא טבעית, צריך לקנות כדורים, צריך... שיטה שהיא לגמרי טבעית. לגמרי, לגמרי טבעית, הדבר היחיד שאת צריכה... תני לנו ככה סיכום כזה קטן של השיטה. הסיכום הקטן של השיטה זה שאת צריכה לראות, ללמוד לזהות הבדלים של נוזלי צוואר הרחם לאורך החודש, וכשאישה לומדת מתחילה לזהות שיש לה נוזלים שהם פוריים, שהם שקופים, לבנים ונמתחים, היא יודעת שזה בעצם משהו שמצביע על חלון הפוריות, וגם חום השחר, ברגע שאת לומדת... מה זה חום השחר? זה חום שמודדים כל בוקר. מה זה, עם מתחום? אוקיי, מקדים. ככה, אני לומדת מתחום בבוקר לפני שאת קמה מהמיטה, מסמנת בטבלה. וככה את לומדת בעצם בעזרת המחום לזהות מתי חלון הפוריות שלך נסגר. אז אם יש לי איזה חום ספציפי מעיד על זה שאני בביוץ? תראי, זה לא חום ספציפי, זה בעצם כשאת מתחילה לסמן בטבלה, בעצם ברגע שיש ביוץ, זה משחרר פרוגסטרון בגוף, ואז יש קפיצה בחום, יש עלייה בחום. ואז ברגע שאת מזהה עלייה בחום, את יודעת שהיה כבר, הביוץ כבר התרחש בעצם. יפה, אוקיי, מדהים. וגם מנח צוואר הרחם, את רואה שהוא משתנה לאורך החודש, שהוא משתנה, הוא נהיה יותר רך וגבוה, וכשבזמן הלא פורה הוא נהיה יותר נמוך. עכשיו, את הספר הזה את ממליצה בעצם לכל אישה שרוצה להיכנס להיריון. כל אישה, גם נשים שכבר עברו את גיל הפוריות. תקשיבו, זה מדהים. יש פה תמונות, יש פה מלא מלא ידע. חבל על הזמן. איזה עוד טיפ את יכולה לתת למי שרוצה להיכנס להיריון טבעי? תראי, עוד דבר שמאוד חשוב לדעת, זה שהמתח זה גם אחד הדברים שהכי מונעים הריון, כי הגוף שלנו הוא כל כך חכם, הוא יודע לזהות מתי, למשל אם אין תזונה טובה, אז הוא יודע, הוא מרגיש, רגע, עכשיו אין מספיק אוכל, זה לא הזמן לעוד תינוקות. אותו דבר, אם יש מתח, וזה לא משנה אם המתח הוא בגלל שאת רואה איזה שואריה שהולך לטרוף אותך, או בגלל שיש לך מתח בזוגיות או מתח בעבודה, הגוף מזהה את המתח ואומר, עכשיו זה לא הזמן. כן, ואני אוסיף ואומר שהזכרת פה את העניין של התזונה. אז באמת תזונה בריאה מאוד מאוד קריטית, כי אם תחשבי על זה, את בעצם הולכת להביא תינוק לעולם, לסחוב אותו 9 חודשים, את צריכה להזין אותו. אז אם את לא מזינה את עצמך, אז מאיפה יהיה לך להזין את התינוק שלך? אני מאוד מאוד ממליצה, אגב, לתזונה, לנשים שרוצות להיכנס להיריון,
מזון שהוא יותר טבעי, יותר פירות, יותר ירקות, להפחית עם הסוכרים הלבנים, להפחית עם חלבונים מן החי, לתת כמה שיותר לגוף דברים שהם קלים לעיכול, וממש נותנים המון ויטמינים ומינרלים ואנרגיה חיובית. מה זה אומר חלבון מן החי בעצם? חלבון מן החי זה בשר, דגים, עופות, אני יותר ממליצה על חלבון מן הצומח, שזה קטניות ואגוזים ושקדים ועדשים, דברים שהם יותר טבעיים לגוף, יש בהם המון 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 חלבון, והדגש הכללי הוא פשוט אוכל מזון שהוא טבעי. אז אם נסכם ככה על הצופים, אנחנו ממליצות על תנועה, נכון? סיבובים מעגלים. כן, להוריד מתח בחיים, לתרגל יותר נשימות עמוקות במהלך היום. נשימות, אוקיי, נשימה זה גם... לנשום, לקחת כמה דקות במהלך היום שאת נושמת, פשוט נושמת עמוק, וגם לקרוא את הספר, להכיר את החלון הפוריות שלך, להתחיל לתעד, זה משהו שעושה מדהים לנשים. איפה אפשר לקנות את הספר, אגב? כל חנות, צומת ספרים, סטימצקי, כל החנויות האלה, אפשר גם להזמין באינטרנט, אבל כל החנויות רגילות אפשר לקנות. טוב, מהמם. אז תודה רבה, גליה. אני מאוד מקווה שאהבתם את התוכנית היום. אם אהבתם, תעשו לייק, תשתפו עם כל החברים, תגיבו כאן למטה, יש לכם שאלות. גם אני וגם גליה נשמח לענות לכם, ואנחנו כמובן נתראה בפרק הבא של התוכנית. ביי!